אבל יש לנו מאות פצועים, מאות רבות של פצועים, והפציעות הפעם פציעות קשות, פגיעות גפיים, המון חיילים איבדו ידיים, רגליים. אני ממליץ לאזרחים ובכלל כל מי שרוצה לתרום ולסייע. הבנו, אתם רוצים לקנות אפודים קרמיים, וזה מגניב לקנות אפודים קרמיים, או לרדת לעשות על האש עם הצנחנים שיצאו עם המילואימניקים. חבר'ה, הם שבעים והכל בסדר. אתם באמת רוצים לעזור? לכו לחוליות החלשות בחברה. לכו למחלקות השיקום. תעזרו להם, תהיו איתם. יש שם חיילים בודדים. יש שם חיילים שצריכים עזרה כלכלית. אני עכשיו בימים האחרונים, אחרי כמה ביקורים שם, עזוב שאני רתחתי על אקה ועל האגודה למען החייל, ואני נותן להם עוד יום-יומיים אם הם לא מטפלים בזה כמו שצריך. כי הם לא מטפלים בזה כמו שצריך. אוקיי? הם לא מטפלים בזה כמו שצריך, כי הם לא דוחפים, הם מחכים שהחייל יגיד שחסר לו. אוקיי? עכשיו אתה יושב, תשמע, הייתי בחדר,